כמעט חודשיים של סיוט בכלא בבלרוס הסתיימו הבוקר בעבור מאיה רייטן. במילה אחת, זה היה סיוט. אני רוצה לקרוא את המשפחה שלי, לא ראיתי אותם חודשיים, ואני כל כך רוצה לדבר איתם, עורכת הדין רייטן נעצרה בשדה התעופה במינסק שברשותה שמן קנאביס ברישיון רפואה ישראלי, אך בבלרוס לא מכירים בכך, והיא נחשבה כמי שביקשה להכניס סמים למדינה. היא מודה בעבירה שהיא עשתה, והיא פשוט לא ידעה איך היא הייתה צריכה להיכנס לבלרוס עם הדברים שהיא נכנסה. עד אתמול אחר הצהריים לא היה ברור שרייטן תשוחרר. מאיה יושבת לידינו בתוך כלוב לבן ומחזה קשה מאוד, ואז התביעה ביקשה את העונש, זה 5 שנות מאסר. יפה השגרירה עומדת לידי, היא אומרת לי, הוא אמר שכנס ככה וכנס ככה וכנס ככה וכנס ככה, ואז היא אומרת לי, היא משתחררת. באנו לאכול, ואז התקשרו אלינו, משוחררה. מה הדבר הראשון שהיא אמרה? אני אדם חופשי. אני רוצה להגיד את זה. מאחורי הקלעים נעשו מאמצים דיפלומטיים ומשפטיים כבירים, אך מה שהוביל לשחרורה הוא ככל הנראה שיחה של נשיא המדינה הרצוג עם נשיא בלרוס. אני פשוט התפעלתי לראות איך החבר'ה האלה עובדים. שר האוצר, אביגדור ליברמן, חבר הכנסת אביר קארה, שתרם את הנשיא לטובת העניין ואת שר החוץ, ביחד חתמו את כל האורות, ואני כל החיים, אנחנו, המשפחה כולה תוקיר להם תודה. כעת רייטן מתוששת מהחוויה הקשה בבית המעצר בבלרוס.